שלום. ביבי, זה אתה. שלום. הלכתם להצבק לו? עוד לא. צום, צום. אנחנו מחליף פיג'מה ונצא. אפשר ללכת בפיג'מה, אבל עליכם. יש לנו חברים גם? יש לנו מלא חברים. אנחנו על הקסקס. אנחנו הולכים להפסיד, אני לא באים, אנחנו הולכים לצאת לבאים. על הקסקס. תודה רבה. תודה, תודה. אליהו, אליהו. אליהו. תודה, תודה רבה. אני תמיד אומר, אתה מפתיע, אבל אסור שיפתיע אותנו בקל. שלום. טוב, בוקר טוב, שלום. שלום, בוא מתן. ברוכים הבאים. שלום. אתם משפחת אטלן? אנחנו משפחת אטלן. אתם הולכים להצביע? מיד. לג'נפי? אדס. לג'נפי. כן. אנחנו... התכוונו, יש לנו עוד נער היום, שהשנה הוא בן 18 והוא מצביע, אז מתווסף לנו עוד בוחר נוסף. יושב, אתה רוצה להעיר אותו? כמו ספלתי? אורן. אורן, אורן יושב. פה בצד ימין. בצד ימין. אורן, זה אשכרה. אורן. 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 אורן, יש לך ביקור. שלום אורן. הוא לא מאמין. אורי, שלום לך. אתה בן 18, נכון? מה לאבא ואמא? תשמע לי, איך להצביע בחר? כן, כבר פורצה? קצת יותר עברית מאשר צרפתית. הוא התגייס כבר, עומד להתגייס? תסביר לו שזה לא חלום. זה לא חלום, אבל חשוב שתקום, תלך להצביע. יוצא! זה מה שצריך היום. אתה יודע, אתה הולך למשפחה, הולך לשכנים, הולך לדודה רחל בקמה ג', הולך לכולם, מוציאים אותם. אם כל אחד עושה את זה, זה עושה את כל השינוי. את אורן, מוציאים מהמיטה, ליכודניק בן 18. הוא ישן.